כשספורטאי מקבל מדליית זהב באולימפיאדה, הוא זוכה במדליית זהב. או כשמישהו מקבל מיליון שקלים בלוטו, הוא זוכה במיליון שקלים בלוטו. מה יש לנו פה? יש לנו בן אדם אחד, או יכולה להיות גם קבוצה, שמקבל משהו. אז הוא זוכה בכסף, או הוא זוכה בפרס, או הוא זוכה במדליה. אבל כשיש שני אנשים, או כשיש שתי מדינות, או שתי קבוצות בספורט, אנחנו לא משתמשים בפועל זוכה, אנחנו משתמשים בפועל מנצח. לדוגמה, מכבי תל אביב ניצחה את הפועל תל אביב במשחק, שתי קבוצות. או, לדוגמה, אם דודה שלי הייתה חולה בסרטן, ועכשיו היא כבר לא חולה, אז דודה שלי ניצחה את הסרטן. אז כשיש מישהו אחד שמקבל משהו, אנחנו משתמשים בפועל זוכה. אבל כשיש שני אנשים ושתי קבוצות, אנחנו נשתמש בפועל מנצח.